המרצה הבא שלנו זה רן לוי מחברת MyHeritage. רן עבד איתנו בילתם כבר מעל עשור. המפגשים הראשונים שלנו בנושא ארכיטקטורה, רן הרצה והשתתף מאוד פעיל. היום רן הוא דירקטור צד הבקאנד בחברת MyHeritage. יש לו מעל 17 שנות ניסיון. רן, בבקשה. תודה רבה. שומעים? בואו רק נפעיל את המצגת. איך נכנסים פה לפרזנט? אוקיי, מעולה. טוב, אז שלום לכולם, אני רן מחברת MyHeritage. מה שאני יכול לדבר ב-20 וקצת דקות שנתנו לי, זה קצת על האתגרים מבחינת צ'אלנג' שיש ב-MyHeritage, ובעצם איך התמודדנו איתם, לתת לכם ממש use cases אמיתיים שאתם יכולים להשתמש בהם, לקחת אתכם איתכם לבעיות הסקלביליות שאני מניח שאתם נתקלים בהם. אנחנו נדבר קצת על MyHeritage רק בשביל לקבל קצת רקע מה אנחנו עושים ולמה יש לנו בכלל אתגרי צ'אלנג'. נדבר על איך אנחנו מתמודדים עם בעיות סקל דרך מתודולוגיה, באיזה טכנולוגיות אנחנו משתמשים כדי לפתור בעיות סקל, אם זה scaling up ב-relational databases, NoSQL databases, טכנולוגיות של חיפוש ועוד. טוב, אז MyHeritage זה בעצם פלטפורמה שמאפשרת למשתמשים שלה לבנות את עץ המשפחה שלהם, לחקור אודות פרטים שמעניינים אותם לגבי המשפחה שלהם, לשמר את כל הידע הזה על ידי בניית עץ משפחה, העלאת תמונות, תיוג של אנשים בתמונות, וכמובן לשתף את המידע הזה עם בני משפחה אחרים. קצת לקבל תחושה מה אנחנו מדברים על בעיות סקייל, אז היום ב-MyHeritage יש כ-80 מיליון יוזרים, למעלה מכמעט 2 מיליארד פרופילים בעצי המשפחה, שזה קונטנט שמיוצר על ידי יוזרים, יש בו לצורך העניין שפות שונות, טעויות כתיב, או דאטה שלא תמיד אתה מצפה לו, למעלה מ-6 מיליארד רשומות היסטוריות, למעלה מ-300 מיליון תמונות, כשחלק מהאתגרים שלנו מבחינת הסקייל הזה, זה לחפש התאמות בין 2 מיליארד פרופילים לשני מיליארד פרופילים, כדי למצוא אם יש אנשים שדומים לאנשים בעץ משפחה שלך, לעצים אחרים, תעשו את המכפלה ותגיעו למספר עם המון המון אפסים מפחידים. אז השלב הראשון שאנחנו משתמשים בו כדי להתמודד בסקייל, זה הנושא של continuous deployment, שאצלנו בעצם אין ברנצ'ים, אין כזה דבר ברנצ'ים, כל המפתחים עובדים על אותו ברנץ', לצורך על הטרנק, ברגע שהם עושים קומיט, הקוד יוצא לפרודקשן. כשהקוד יוצא לפרודקשן זה אחרי שהוא עבר יוניט טסטינג, אינטגריישן טסט, יש נוטיפיקציות בהיפ-צ'אט, אנחנו מדברים על טסטים גם ברמת פרונט-אנד, גם ברמת בק-אנד, גם ברמת end-to-end אוטומיישן של QA, עם קיוקמבר וווטר, כולל קנארי טסטינג, בהנחה שכל הדברים האלה עבדו, אין שום סיבה לא להגיע עם הקוד לפרודקשן. זה מאפשר לנו בעצם להגיע למצב שאנחנו יכולים לשחרר קוד בהתחלה דארק, לראות ששום דבר רע מבחינת סקייל לא קרה, להעלות לאט לאט את האקספוז'ר ולראות שבעצם, אוקיי, לא קרה שום דבר מבחינת סקייל ואפשר בקלות להתחיל לעלות ל-100% אקספוז'ר. מייקרו סרוויסס, אז דיברו קצת קודם, אז אני לא ארחיב יותר מדי, אבל הגענו למסקנה לפני כשנה, שמבחינתנו מונוליטיק קוד לא יכול להמשיך לגדול, לא יכול to scale up. זה גם מבחינת localization of changes, אתה משנה משהו והאפקט של ההשפעה הזה יכול להיות מאוד מאוד גדול. אתה מתחיל לפתח במקביל עם הרבה אנשים, זה בעייתי. אתה לא תמיד יכול לבחור את הטכנולוגיה בדיוק המתאימה לפתרון הבעיה. ויש לך סרוויסים שאתה, מהם אתה רוצה 100 אינסטנסים, לעומת סרוויסים אחרים שמהם אתה מסתפק ב-5. ובחרנו, כמו שדיברתי בעצם על ארכיטקטורה מייקרו סרוויסס, שבעצם באלמנט הכי פשוט שלה, בעצם לוקחים איזשהו מונוליט, מפרקים אותו ליחידות שונות, מחליטים איך לעשות להם deployment, כשמשאירים בעצם את המצב שאין לנו, לא כמו בשקף הזה, שאין לנו איזושהי נקודה שהיא single point of failure. עכשיו, אנחנו בנינו מערכת שמבחינתנו היא scaling up, היא resilient, עם performance מאוד מאוד טוב. היא מוניטורד לגמרי, וזה פתרון שהוא מבחינתנו מאוד מאוד easy to scale up. מימשנו את רוב הסרוויסים שלנו עם Spring Boot, כשיש לנו וירטואליזציה מלאה עם עולם דוקר, מזוס ומרתון, שבלחיצת כפתור אנחנו יכולים לעשות rolling upgrade, לחיצת כפתור לעלות מ-10 סרוויסים ל-20 סרוויסים, להגיד על כמה מכונות אנחנו רוצים לפרוס אותן. אנחנו משיגים את זה
מאוד מאוד בקלות, עם מערכת שנותנת לנו גמישות מלאה בעולם הזה של מייקרו סרוויסס, זה בין הדיפלוימנט היחידים בארץ שאני מכיר על ממש דוקר מזוס מראטון בפרודקשן. Relational Database, אז MyHeritage התחילה הרבה לפני שעולם ה-NoSQL התחיל, והמון המון מהדאטה שלנו הוא בעצם מוכסם מדאטאבס רלציוני. ודאטאבס רלציוני יש מגבלות, יש לו המון יכולות, אפשר לעשות קוויריז מטורפים, אבל תנסו לעלות בדאטאבס רלציוני למיליארדי רשומות, זה פשוט לא עובד. אי אפשר לאחסן בדאטאבס רלציוני טראבייט של דאטה באותו דאטאבס אינסטנס. כשהקונקרנסי עולה, בעצם מתחילים לחוות פגיעה בפרפורמנס, ולפעמים פגיעה כואבת בפרפורמנס. אז נדבר על שתי טכניקות שאנחנו משתמשים בהן ב-MyHeritage to scale up. הראשונה היא בעצם Data Sharding, שזה פאטרן די מוכר, והשנייה הוא Master Slave, שגם הוא די מוכר, תכף נראה את זה. אז כשאנחנו מדברים בעצם על נושא של Data Sharding, יש שתי גישות. הגישה הראשונה זה בעצם consistent hashing שמבוסס על איזשהו מפתח. בעצם יש לכם בקשה לאיזשהו סרוויס לתת רקורד ABC, מפעילים על ABC איזושהי פונקציה, בסוף מקבלים מספר לצורך העניין 7, 7 הזה גורר לצורך העניין איזה דאטאבייס אינסטנס באמת אמורים להתחבר אליו, וזה כבר לא כזה משנה איפה מחזירים את הקונפיגורציה, אם זה בזוקיפר או קבצי קונפיגורציה אחרים. הדרך היא מאוד מאוד פשוטה, זה דרך אגב השיטה שאנחנו משתמשים בה, למה שהזכרתי קודם, על נושא של היסטוריקל רקורד, של משהו כמו 6 מיליארד רשומות, שהם במספר דווקא לא גדול של MySQL databases, sharded להרבה פרטישנים בתוכם, וזה בעצם מאוד קל, מבקשים לראות איזשהו מסמך, מפעילים עליו את הפונקציה, מקבלים מספר ומוצאים את הדאטה. מה היתרונות? אז כמובן שהפונקציה הזאת היא מאוד מאוד מהירה, אפשר לבצע במיקרוסקנד, הרבה הרבה חישובים כאלה, הלוקאפ הוא מאוד מהיר, וזה לצורך העניין שיטה שיכולה לגדול to infinite, כאילו אפשר באמת להגיע למספרים מאוד מאוד גדולים, מיליארדים והרבה מיליארדים של רשומות. החיסרון הוא שאתם רוצים עכשיו, נניח בניתם מערכת כמו שאורי אמר קודם, אתם מתכננים לפי 10 אבל הולכים על פי 2, עכשיו אוקיי, הגעתם לפי 2 הזה, צריך להתחיל לעשות רישארדינג של הדאטה, וכאן כבר מתחילים טיפה להסתבך, ובמינימום אתם צריכים להיות מאוד מאוד זהירים, כל אפגרד כזה בעצם מכריח הפצות של קוד, וגם הפצות של קוד, תהליך דיפלוימנט שהוא לא טריוויאלי. הדרך השנייה בעצם לעשות דאטה שארדינג על ידי פרטישנינג, זה בעצם מפינג טייבל. אז מפינג טייבל, בעיקרון יש לכם איזושהי בקשה לתת דאטה XYZ, הולכים לדאטאבייס, מחפשים את XYZ בדאטאבייס, ובדאטאבייס כתוב, הדאטה הזה נמצא בסרבר 3, הולכים לסרבר 3 ומושכים את הדאטה. זו דרך אגב, הדרך שבה אנחנו מאחסנים את כל הקונטנט שהמשתמשים של מהרת יוצרים, אנחנו מדברים פה על טראבייט של דאטה, הרבה טראבייט של דאטה, שבעצם היום הוא נמצא על 20 מכונות של MySQL, עם 50 אינסטנסים של MySQL כל מכונה, הרבה דאטה בעצם מפוזר, ועוד נחזור לבעייתיות עם הדרך הזאת. אז היתרון הוא, רישארדינג הוא מאוד מאוד קל, לוקחים דאטה שנמצא בשרת A, מעתיקים אותו ל-B, הולכים לדאטאבס, משנים את ההצבעה, הופ, הדאטה זז ממקום למקום, רוצים לעלות חומרה, אין בעיה, מוסיפים עוד שרתים, מתחילים לכתוב לשרתים החדשים, אם רוצים אפשר גם לאזן את הדאטה, כדי לא להגיע למצב שיש עומס בחלק מהשרתים ואחרים קצת יותר נחים. אבל החסרונות הם מאוד מאוד ברורים, אז זה באמת מתאים למספר הסייטים במהרד, שהוא 30 מיליון בערך, זה לא מתאים ל-30 מיליארד או ל-3 מיליארד, והסקלביליות פה היא מאוד מוגבלת. גם עצם העובדה שאנחנו צריכים לחפש את הדאטה באיזשהו דאטאבס, מייצר לנו איזשהו latency, כמה שהדאטאבס לא מהיר, עדיין יש פה איזה כמה מילי סקנד שהלכו לאיבוד. האפשרות השנייה לעשות סקיילינג בדאטאבס רלציוני, הנושא של master slaves. יש פלואים ב-MyHeritage, או בכלל בוטים שמגיעים ל-MyHeritage, שהם פלואים שהם read-only. בפלואים של read-only, אפשר לייצר בעצם איזושהי רפליקציה של המאסטר, דרך איזה כמות לצורך העניין מבחינתנו אינסופית של סלייבים, כמה שצריך. שולחים בכל הפלואים האלה את הבוטים או יוזרים שמגיעים למוד של read-only, לסלייבים. הפלואים המעניינים של read-write בעצם מגיעים למאסטר, אבל בעצם על ידי היכולת שלנו
להוסיף סלייבים ולהגדיל את מספרם ככל שיש יותר רידרס, אנחנו מגיעים למצב שאפשר לייצר קונקרנסי הרבה הרבה יותר גבוה למערכת ככללותה. נושאים שחשוב לנו מאוד מאוד ה-low latency. אז יש כמה דברים שאני לא הולך לדבר עליהם, אבל תדעו שהם קיימים. ואני כאן הולך לדבר על קסנדרה בשני פלואים מרכזיים שאנחנו משתמשים בהם מהריטג'. אז קודם כל מוטיבציה. הפיצ'ר הראשון שאנחנו מדברים עליו הוא account store. account store זה בעצם הדאטה שאנחנו מחזיקים על יוזרים או על גסטים, שהוא מגיע לצורך העניין מהמון המון מקורות מידע, חלקם מדאטאבייסים אחרים, חלקם מקווירי שאנחנו לא רוצים לעשות אותם כשהיוזר מגיע. הדאטה הזה, אנחנו רוצים אותו זמין, אנחנו רוצים אותו זמין לצורך העניין לריטרגטינג, שהזכרו קודם בהרצאה של MyThings, ולא עוד הרבה צרכים. אנחנו רוצים לשלוף אותו במהירות מאוד מאוד גבוהה, אנחנו מדברים על סאב מיליסקנדס, אנחנו רוצים שהדאטה הזה, מהמון המון מקורות, יגיע לצורך העניין לרשותנו בזמן מאוד מאוד קצר. אנחנו מדברים פה על דאטה שהוא פעם אחרונה שבדקתי, היה כבר 500 מיליון רשומות, אבל הוא עולה בקצב מדהים. אנחנו רוצים מערכת שהיא קלה לתחזוקה, שאנחנו לא מתעסקים בסמים בן אדם דב-אופ שאחראה על איזושהי מערכת, אנחנו רוצים שאם מישהו רוצה להוסיף שינויים, הוא עושה את זה מאוד בקלות. ואנחנו רוצים להגיע למצב שיש לנו ארכיטקטורה שהיא עם linear scalability. אנחנו מגיעים למצב שמערכת מתחילה להיות איטית, מגיע לקפסיטי מאוד גבוה, כל מה שצריך לעשות זה להוסיף מכונות. הפתרון שאנחנו בחרנו הוא קסנדרה, כמו שציינתי טיפה קודם. קסנדרה זה בעצם דאטאבייס שהוא אופן סורס, הוא מבוזר, הוא נבנה לפולט טולרנס, הוא highly available, הוא בעצם נותן linear scalability, יש בו פיצ'ר נחמד של tunable consistency, שאתם יכולים בעצם בכתיבה של רשומות להגיד האם אתם רוצים לחכות שהדאטה יגיע למספר מכונות או שלא אכפת לכם, ומבחינתכם שהדאטה יהיה eventual consistent, ושוב, ברוב המקרים זה eventual consistent ברמה של מיליסקנד, וזה כמעט לכל צורך אופרטיבי, אולי חוץ מבילינג ודברים כאלה, הוא לא רלוונטי. אז אני אדבר טיפונת על הקלאסטר שאנחנו היום משתמשים בו. אז יש לנו בעצם קלאסטר שהתחלנו אותו עם 5 נורדים של 500 ג'יגאבייט SSD, רפליקיישן פקטור 3, רפליקיישן פקטור נותן לכם את היכולת לרזיליאנסי של דאטה, בעצם הדאטה לא נמצא רק על מכונה אחת, אלא הוא משוכפל כמספר הנורדים שהחלטתם ברפליקיישן פקטור, במקרה שלנו 3. אנחנו משתמשים בכמה פיצ'רים מאוד מאוד נחמדים שיש בגרסאות החדשות של קסנדרה, כמו מערכת קאונטרים שהיא סוסטיינבל, אפשר לסמוך עליה, על רקורדים שיש להם time to live. יש נתונים שאחרי כמה זמן לא מעניינים אותנו, במקום לרשום קוד שהולך ומוחק, לקסנדרה יש פיצ'ר בילט-אין שמאפשר לכם למחוק דאטה. אנחנו משתמשים בפיצ'ר שהוא די ייחודי בעולם המשפחה הזאת של קולומנר דאטאבייס, של סקנדרי אינדקסס, שזה מאפשר לכם בעצם באותה טבלה לייצר עוד סוגים של אינדקס ולהיות מסוגלים לשלוף לא רק לפי הפריימרי או הקלאסטרינג קי, אלא לפי עוד איזשהו מפתח. בגדול מאחורי הקלעים זה בסך הכל שכפול של הטבלה, רק במקום שאתם תנהלו שתי טבלאות, קסנדרה עושה את זה בשבילכם. קצת לסבר את האוזן על פרפורמנס שהגענו אליו, אז local read 0.1 מיליסקנד, וזה מיליסקנד, זה לא סקנדס, וברייט 0.02 מיליסקנדס, זה פרפורמנס שבשום דאטאבייס רלציוני אי אפשר להתקרב לזה. הפיצ'ר המהותי השני, ויש לנו כמה use cases בקסנדרה, אבל הוא מאוד מהותי מבחינתנו, אנחנו קוראים לו People Store. People Store, אם אתם זוכרים, דיברתי על ה-user generated content, משהו כמו 2 מיליארד פרופילים שפזורים על פני 20 מכונות MySQL, 50 אינסטנסים בכל מכונה, וחלק מהפלואים ב-MyHeritage מראים אותך, ו-50 אנשים שדומים לך ב-50 סייד דאטאבייסס שונים. עכשיו תארו לכם מה זה אומר מבחינת סקלביליות, זה אומר שבפלואו הזה אנחנו צריכים להתחבר ל-50 דאטאבייסים שונים, לשלוף מהם את המידע, אתם מבינים שפלואו כזה מהיר הוא לא יכול להיות. ובעצם מה שעשינו פרויקט די גדול ב-MyHeritage, זה בעצם לקחת את כל הדאטה הזה, לשים אותו בקלאסטר גדול של קסנדרה, פה אנחנו מדברים על קלאסטר שהוא לא יותר גדול בהרבה במספר המכונות, רק בעצם כל מכונה מחזיקה שני דיסקים של 800 ג'יגאבייט, ובעצם קלאסטר מאוד מאוד גדול, שמאפשר לנו שליפות כמו שתיארתי קודם, תן לי 50 אנשים, לא אכפת לי מאיזה סייטם, לא אכפת לי מאיזה עצם, זה דאטה שאנחנו מקבלים אותו ב...
כמה מילי בודדים, תלוי שוב כמות הדאטה וכמות האנשים, וזה דבר שלא היינו יכולים להשיג בשום פנים ואופן במודל השארדינג שיש לנו בכל ה-side databases, בכל ה-user content. Search technologies. Search technologies זה אלמנט מאוד מאוד חשוב ב-MyHeritage. יש לנו למעלה מ-6 מיליארד רשומות היסטוריות, שמבחינתנו רשומות היסטוריות זה מרשמי אוכלוסין, תעודות לידה, תעודות שירות בצבא, אבל גם כתבות מעיתונים, שזה free text, ספרי מחזור מהתיכון, בעצם המון המון דאטה שעוזר ליוזרים למצוא עוד פרטים על עבור המשפחה שלהם, שהם לא יכולים לגלות בשום דרך אחרת. פה אנחנו מדברים באמת על חיפוש מאוד מאוד לא טריוויאלי של טקסטים, של טקסטים שלפעמים מעייתים אותם לא נכון, לפעמים מעייתים אותם לא בשפה הנכונה. כלומר, בן אדם מצפה שהוא כותב יעקב כהן, למצוא ג'ייקוב כהן עם המון פרטים אחרים, תומכים בזה שזה תוצאה מתאימה. ואנחנו בעצם רוצים להיות מסוגלים לשלוף את התוצאות האלה מהר, אנחנו רוצים לשלוף אותם, לתת להם סקורינג, לתת להם רנקינג, שבעצם מתייחס לוודאות וטיב התוצאה. הטכנולוגיה שבחרנו, עשינו את הבחירה לפני כמה שנים, 4 שנים, זה סולאר, שבעצם זה מערכת שמאפשרת לחפש במהירויות די גבוהות, מאפשרת לעשות אינדקס של דאטה שאושרדד על פני מכונות, יש בה יכולות built in של רפליקציה של דאטה, של load balancing, של automatic failover ו-recovery, שזה יכולות שבמערכות עם scalability ודרישות ל-availability מאוד גבוהה, הם צורך הכרחי. אז איך נראית מערכת סולאר? אז ככה נראית המערכת הבסיסית של סולאר. יש בה בעצם מכונות סולאר, יש הרבה, שכל אחת מהן מחזיקה חלק מהאינדקס. יש flow של חיפוש, בפלואו של החיפוש מגיעים לאגרגטור, אגרגטור מה שהוא עושה, שולח את הבקשה לכל אחד מהסולאר אינסטנסס, מקבל את התוצאה, נותן לכל אחת מהתוצאות איזשהו סקורינג יחסי, מחזיר אותה ליוזר. הפלואו האחר, זה פלואו שמאנדקסים קונטנט, קיבלנו איזשהו קונטנט חדש, דוחפים אותו למערכת, בעצם האינדקסר מחליט איפה אמור לשבת דוקומנט XYZ, כותב לשם את הדאטה, כדי שהוא יהיה זמין לחיפושים הבאים. די ברור מסתכלות על המערכת הזאת שהיא ממש לא סקיילבילית. אז דבר ראשון שגילינו זה שבעצם כשבזמן שמוסיפים קונטנט חדש, אז ה-user experience נפגע, כי ה-solar instances נהיים מאוד מאוד עמוסים בלאנדקס קונטנט חדש, בזמן הזה היוזרים חוטפים latency בחיפושים שלהם. אז דבר ראשון שעשינו זה בעצם שברנו את המערכת לשתי יחידות לוגיות, יחידה של אינדקסים, יחידה שאליה אנחנו מאנדקסים קונטנט חדש, ויחידה של סרצ'ר, בעצם היחידות שאליהן אנחנו מפנים את היוזרים בחיפושים. אחת ליום, בדרך כלל, יש תהליך של רפליקציה מהאינדקסרס לסרצ'רס, ובעצם הדאטה החדש שנכנס למערכת נהיה זמין לחיפוש של משתמשים. דיברנו קודם על האגרגטור, אז במודל הבסיסי, לא רק שהוא לא סקיילבל, הוא גם סינגל פוינט אוף פיילר, כלומר יש אגרגטור אחד, התפקיד שלו בחיים זה לשלוח את הקוויריז, אם הוא נהיה איטי, סובל מגארבג' קולקשן באיזושהי נקודה, לא זמין, נופל וכולי, המערכת למטה, ובעצם הצעד המתבקש היה להוסיף מספר אגרגטורס, שיכולים בעצם להיות, לאפשר חיפושים במקביל על הסרצ'רס, אם אחד נופל, בסדר, אנחנו עדיין, יש לנו עוד מכונות שיכולות לשרת את הבקשות. דבר נוסף שעזר לנו והוא כלי חשוב בכלל בסקיילינג אפ, זה הנושא של קלאסטרינג. ברגע שיש לנו קלאסטרס שונים, עם מאפיינים לפעמים שונים, אנחנו יכולים בעצם לעשות סקיילינג אפ בלי הצורך לעשות רישארדינג של דאטה. בעצם אפשר להקים פשוט קלאסטר חדש, ולפעמים המאפיינים שלו, אפילו מבחינת חומרה, הם מאוד שונים. למשל, קלאסטר שמכיל כתבות מעיתונים, שזה בעיקר פרי טקסט, המאפיינים שלו מבחינת צרכי חומרה, הוא הרבה יותר, הוא שונה מאשר דאטה שהוא סטרקצ'רד, יודעים מה מחפשים, הכל זה פילדים קולומנרס, שיודעים איך למצוא אותם, וזה מאפשר לנו בעצם להחליט, אוקיי, הדאטה הזה, כדאי לשים אותו בקלאסטר חדש, בקלאסטר הזה אנחנו צריכים חומרה מסוג X. וזו טכניקה שאנחנו משתמשים בה בכמה מקומות, פשוט קלאסטרינג של מכונות עם מאפיינים מאוד רלוונטיים לפלואו שלהם. Queuing Services,
אז הזכירו קודם את קפקא. קפקא הוא כלי מאוד מאוד חשוב אצלנו בנושא של העברת דאטה ממקום למקום. אז בעצם קפקא זה מערכת שהיא distributed, היא partitioned, והיא נבנתה בהגדרה למערכות מבוזרות עם סקייל מאוד מאוד גבוה. היא פותחה בלינקדאין, הם מדברים משהו כמו 500 אלף איבנטים בשנייה. בעיקרון קפקא עובדת על commit log. אין גישות אקראיות, הקריאות הן סיקוונציאליות וכך הכתיבות. זה מאפשר ליהנות מיכולות של מערכת הפעלה כמו read ahead וקשינג, ובגלל זה היא מגיעה למהירויות המאוד מאוד גבוהות שלה. אני אתאר בקצרה את הסנריו הרלוונטי שאנחנו משתמשים בו ב-MyHeritage. יש לנו פרודיוסרס שראינו אותם קודם. הפרודיוסרס מבחינתנו הם לצורך העניין כל הקוד בייס. זה מכונות ווב, מכונות דימונים, מכונות שמזהות פרצופים. הפרודיוסרס האלה בעצם מייצרים איבנטים למספר טופיקים, אם זה Family Tree Changes Topic או Activity Topic. חלק מהטופיקים יש בהם המון המון איבנטים, ולמשל Activity Logs, שבעצם זה אולי פחות איבנטים, אבל משהו כמו 500 ג'יגה ביום. ויש לנו Consumers. Consumers שזה בעצם, הזכרתי קודם את האינדקסינג לכיוון סולר, יש לנו Consumer שבעצם נכנס בן אדם חדש למערכת, או רקורד חדש, מנסים למצוא לו התאמה במערכת הקיימת. כל זה תזכרו בסקייל, 6 מיליארד ו-2 מיליארד, תבינו כמה איבנטים וכמה צרכנים קורים בשנייה. איך נראה הפלואו של האינדקסרס? אז בגדול פונים לאחד מהברוקרים, מבקשים לקבל דאטה מאיזשהו אופסט, לקרוא כמות מסוימת של איבנטים. הסדר מאוד מאוד חשוב לנו, כי אם יש פרופיל שהתעדכן ואחרי זה נמחק, אם נקרא אותם בסדר הפוך, זה לא כזה יעבוד. אז אנחנו בעצם קוראים משני הברוקרים, כי יכול להיות שהדאטה נכתב רק לברוקר אחד, כי השני לא היה זמין באותו רגע. מוודאים מה האופסט הנמוך ביניהם, מה הטיימסטמפ הנמוך, בעצם מכניסים אותם לאינדוקס לקיו, לבסוף זה מגיע לסולר, ובעצם בן אדם שעכשיו יוזר הוסיף אותו, זמין תוך שניות בודדות, שוב, תלוי בדיוק בפלור, אבל הוא זמין כבר לחיפוש אצל יוזרים אחרים, בהנחה שהייתה רפליקציה. קשינג סרוויסס, אז קשינג הוא עוד אחד מהכלים שעוזרים לכם to scale up, לא כל הקוורס צריכים להגיע עד הדאטאבס, או עד קסנדרה, או לא חשוב מה. לפעמים זה קשינג של קונטנט שהוא קרוב ליוזרים בכלל. דבר אחד מעניין שאנחנו בודקים זה בעצם ממקש פרוקסי, שמאפשר במקום להחזיק קונקשן ממכונה להרבה ממקש סרוורס, להחזיק קונקשן לפרוקסי, שהוא מנהל את הקונקשן לממקש סרוורס האמיתיים. פיצ'ר נחמד. הזכירו קודם את הנושא של ויזיביליות, אז מבחינתנו בלי ויזיביליטי בטח אי אפשר להגיע לקונטיניוס דיפלוימנט, אבל גם אי אפשר לנהל מערכת בסקייל כזה בפרודקשן. אז יש לנו מגוון יכולות מבחינת איסוף סטטיסטיקות, אז כמובן גרפייט, יש לנו גם מערכת אינאוס MySQLית, שאנחנו עושים לה טרנזישן עכשיו גם לקסנדרה, שמאפשרת לנו בעצם על כל דבר שקורה לייצר איזשהו אקטיביטי שאחר כך אפשר לתחקר אותו. ספציפית גרפייט, התחלנו עם גרפייט הבסיסי, עברנו באיזשהו שלב למנוע שנקרא InfluxDB מתחת, שהוא נותן גם אופציה מאוד מאוד גבוהה מבחינת סקייל ומאוד אפישיינט מבחינת הסטורג' של דאטה. זה ממשיך בלוגין וכל הסטאק של ELK, שמאפשר בעצם לראות את כל הדאטה במקום אחד, לעשות query על הדאטה, זה מגיע לנושאים של סנסורים שנותנים ליוזר באופן אקטיביטי, ליוזרים, למפתחים, באופן אקטיביטי התראות, תשמע, הגדרת שצריכות לפחות להיות 100 הצלחות בחמש דקות, היו 10, תסתכל מה קורה, אנחנו מתייחסים לזה כבר בשלב הדיזיין שמפתח אמור להגיד, איך הוא מצפה לנטר את הפיצ'ר שלו. יש לנו מערכות אוטומטיות שסורקות את הלוגים ואת הסטטיסטיקות ומוציאות התראות. אירורים חדשים שהופיעו היום, אירורים שהייתה להם איזושהי רמה מסוימת, ופתאום הם עלו פי חמש, זה משהו שמישהו צריך להסתכל עליו. מערכות שסורקות את כל הסטטיסטיקות שיש לנו, אנחנו מדברים על למעלה מ-4,000 צ'ארטים שונים ומשונים, כולל מערכת שחברה ישראלית שנקראת אנודות, שבעצם מזהות אבנורמליות בסטטיסטיקות, יודעות להתריע באופן אקטיביטי, באופן אקטיבי, על התנהגויות לא הגיוניות, למשל קאונטר שהיה, יוזרים מעלים X תמונות במהירות בשעה מסוימת, אם הייתה שעה שהיו בה X חלקי 10, זה משהו שמישהו צריך להבין ולדעת מה קרה.
אז זהו, אני סיימתי, יש עוד כמה דקות לשאלות, אז אני אשמח לשמוע. רק שאלה קטנה, אתה הזכרת בקשינג את נמקשתי, והשאלה שלי היא, אתה יכול לשאול את הבחורה המדליקה בשכונה רדיס, שאלה אם גם בדקתם את זה, פסלתם את זה? אז היה לנו מקש ואנחנו די מרוצים ממנו, הפרפורמנס שלו הוא מאוד מאוד גבוה. יש לנו שני שרתים, היום שני שרתים 192 ג'יגה זיכרון, שהם תכלס מחזיקים את כל הדאטה. ולא כל כך שיחקנו עם רדיס למען האמת. עוד? סליחה, אני לא שומע. אז זהו, כש-MyHeritage התחילה עם הפיצ'ר של search, אז Elastic Search היה בעצם בערך בן אדם אחד, ולא היה שום התקנה בפרודקשן, וזה היה אימור גדול מדי מבחינתנו. היום כשאנחנו יותר מצ'ור ומבינים בעצם את החשיבות של המערכת הזאת לגבינו, זה בהחלט אחת האופציות שאנחנו מבחינתנו על השולחן.